שלום לכולם, ערב טוב, שמי ג'ני אגסי, ממונת על תחום בריאות האישה במטה מכבי וגם אחות מיילדת. בימים מאתגרים אלו, אני רואה כזכות, זכות ממש גדולה לפגוש אתכם בפורום הזה. בכל הזמנים, במלחמות, הפוגות, תנאי מזג אוויר קשים, בתקופת קורונה, וגם עכשיו, נשים נבחנות על חוזקן. נשים בהיריון, נשים בלידה, נשים לאחר לידה, נשים מניקות, נשים מחנכות, ובעצם מעניקות את החוסן לסביבה שלהן. עובר יום ועוד יום, ואנו ממשיכים להיחשף למציאות קשה, וצריך ממש להתאמץ כדי להישאר ממוקד מטרה. ויש לנו מטרה. המטרה שלנו זה לשמור עלינו, ועל משפחתנו. אני מתכוונת לזה, ובמיוחד עכשיו, זה נורא נורא חשוב. אנחנו מעלים פה וובינרים של נושאים שונים, למשל איך לטפל במצבי דחק, חרדה, הנקה במצבי סטרס, פעילות גופנית, מזון מנחם ועוד. היום בפורום הזה אנחנו נתמקד בהכנה ללידה, נדבר איתכם איך להתכונן, בדגש על הזמנים שלנו, את מה שאני יודעת לגבי הערכות של קופות חולים, קהילה, בתי חולים. אני אחלק את ההרצאה לשתיים. בחלק ראשון אני אדבר איתכם על תהליכים בעצם שצריך לתזכר אתכם, נשים שיש להם כבר ילדים, רק תזכורת קצרה, נשים שלקראת לידה, זה כמובן לא מחליף קורס הכנה ללידה, אבל זה קצת על קצה מזלג, אני אדבר אתכם על תהליך שאנחנו נעשה ככה לקראת הכנה ללידה. אני באופן כללי כן מציעה לכם להצטרף לקורסי הכנה ללידה, נשים שלקראת לידה ראשונה. יש לנו, בתקופת קורונה פיתחנו בעצם את הקורסים מקוונים, יש את זה בבתי חולים, במכבי, בעוד מסגרות, אז אני באמת חושבת שחשוב מאוד להשתתף בהם. עכשיו מה שנעשה היום זה באמת בקצרה על קצה המזלג, נדבר קצת על תהליכים, ובחלק השני אני אדבר אתכם על איך להיערך לקראת, במצבים מיוחדים, מצבים של סטרס, לחץ, כשבן זוג, בת זוג לא נמצאים לידינו, גויסו למילואים או עוד כל מיני תרחישים, ובעיקר אני אתן לכם גם לינקים חשובים, איך לחפש מידע, איך לפנות לעזרה, ואני רוצה שתשימו לב, כל מי שכבר נכנס כאן, תסתכלו על צ'אטים שלנו, בצד שמאל יש צ'אטים, אנחנו העלינו חלק מהלינקים כבר, קודם כל את ההרצאה הזאת, אתם תוכלו למצוא אחר כך בווב קלאס, יש פה את הקישור, בעצם באחד הצ'אטים הראשונים, תוכלו למצוא את זה, ביחד עם מידע נוסף על הנקה, מצבי סטרס ולחץ, ואיך להתמודד ועוד כל מיני נושאים. אחרי זה, יש לינקים שאנחנו נדבר עליהם, אבל כבר יש לכם אותם בצ'אט, ותוכלו באמת להיכנס ולהעתיק בינתיים, וכל האתרים באמת חיוניים וחשובים, ואני מזמינה אתכם ככה לדפדף ולהעתיק את זה בינתיים. טוב, בסוף אני אתן לכם זמן לשאלות, שאלות בצ'אט, לשלוח, אפשר לשלוח במהלך כל ההרצאה. יש פה תמיכה שאני ביקשתי מאלינה בקר לרכז הודעות בצ'אטים, ואני אבקש באמת לרשום גם תוך כדי שאני מדברת, ובסוף אני אשאיר זמן לשאלות. אז בואו נתחיל. אמרנו שתהליך לידה, תהליך הכנה לקראת לידה הוא חייב להיות מאורגן, אנחנו נערכים לקראת מצב מאוד מיוחד בחיינו, ובנוסף יש לנו מצב מיוחד שהוא גם חריג במדינה שלנו. נתמקד ונלך למצב לידה. כמו שאנחנו שמים את הטלפון שלנו לפעמים על מצב טיסה במטוס, אז עכשיו אנחנו במצב לידה. אוקיי. אז לגבי תהליך, אנחנו נזכיר בקצרה את השליש השלישי להיריון, איזה בדיקות צריך לעשות, מעקבים,
ואיך להתכונן ללידה קרובה, סימנים שמבשרים לידה, מתי פונים לחדר לידה, נדבר על לידה עצמה, ותקופה אחרי לידה, משכב לידה, וקצת נדבר על הזנת התינוק, הנקה ועוד שיטות, ואם נספיק אנחנו נעשה גם טיפה תרגילים, לפחות נדבר על זה. אז בעצם אנחנו בטרימסטר ראשון, מה עלינו לעשות? אז כמובן מבחינת בדיקות אחרונות, כבר כל הבדיקות מאחורינו, ומה שנשאר לנו זה בעצם בדיקה של גדילת עובר, זה אולטרסאונד, כאשר אנחנו מעריכים את מצב העובר, בודקים את המשקל של העובר, הערכת משקל, כמות מי שפיר, מצב שליה, כל התנאים מסביב, מצב, וזה בדרך כלל קורה בין שבוע 31 ל-34. בנוסף, אנחנו מתחילים מעקבים צמודים עם אחות ליווי היריון או אחות מעקב, שבודקים בדרך כלל בבדיקות כאלה לחץ דם, בדיקת שתן, עושים, נותנים לכם הדרכות לקראת לידה ואיך להתכונן, בודקים את כל המצבים לקראת. וכמובן בדיקה עצמית שלכם שהיא מאוד חשובה, זה בעצם בדיקה של תנועות עובר, זה משהו שאתן מרגישות בשוטף, ואם מרגישות את התנועות בשוטף זה אומר שבאמת לא צריך לעשות משהו מיוחד, להמשיך את היום בשגרה. במידה וכן יש צורך שלא הרגשנו מספיק, הרגשנו יותר מדי תנועות או פחות מדי תנועות, באמת במקרים או שלא הרגשנו תנועות, אז אנחנו רוצים לערוך איזושהי בדיקה עצמית, כשאנחנו אחרי אוכל ושתייה נשכב על צד שמאל, ידיים על הבטן, ונספור תנועות של העובר, בדרך כלל בחצי שעה אם אנחנו נרגיש משלוש עד חמש תנועות, אנחנו בסדר עם התנועות, ואפשר להמשיך את היום, אם לא, אנחנו נפנה למוקד רפואי לבדיקה, לבדיקה של מוניטור עוברי, נדבר עם, נתייעץ עם אחות ליווי היריון, עם רופא, ולא נשאיר את זה ככה כמובן. וכמובן בשליש השלישי של היריון לקראת לידה מתחילים כבר להופיע צירים, מההתחלה זה יכולים להיות גם צירים מדומים שכביכול אנחנו כן מרגישים אותם, אבל הם לא מקדמים אותנו לקראת לידה, מין ברקסטון היקס כאלה, ובכל מקרה גם מצב כזה של צירים שמתחילים להיות סדירים, אנחנו הרי לא יודעים אם זה מוביל ללידה או לא, וכדאי כן להיבדק. כשמגיעים לתאריך המשוער שלנו, שזה שבוע 40, אז בעצם זה לא אומר שאנחנו נרד בדיוק באותו יום, אלה שכבר זה לא לידה ראשונה שלהם, הם יודעים שאפשר ללדת לפני ואחרי וזה בסדר, רק באמת לידה לפני שבוע 37 היא מוגדרת כלידה מוקדמת והתינוק מוגדר כפג, משבוע 37 עד 42 זה בסדר, וזה באמת נקרא לידה במועד, כאשר משבוע 40 אנחנו כבר מדברים על היריון עודף, וכמובן רוצים לראות אתכם יותר. מה זה אומר? אנחנו מתחילים לעשות מעקבי פוסט דייט, או מעקבי היריון עודף, שזה משבוע 40, כל יומיים שלושה אנחנו רוצים לראות אתכם בבדיקה שהיא כוללת גם מוניטור, אולטרסאונד, בדיקות כמו לחץ דם, בדיקת שתן, וזה חייב להיות להיערך תוך יומיים שלושה. כל יומיים שלושה נשים מגיעות לבדיקה אחרי שבוע 40, ובשבוע 41 כבר אנחנו מדריכים את הנשים להגיע לבתי חולים. בבית חולים בודקים את המצב של יולד, וחושבים עם, ביחד עם יולדת, אם לעשות זירוז, לא לעשות, ואיך להתקדם במצב כזה. במידה ואנחנו נמצאים במצב של לקראת לידה, וגם יולדת יכולה לחוש סימנים מבשרי לידה, שזה בעצם תחושת כינון, הרגשה כמו בטבע, שהיא רוצה להכין דברים, לסדר דברים, לפעמים זה מלווה בתחושה של אנרגיה מצוינת, שאפשר לנצל אותה באמת לארגון דברים, לסידור, אני אפרט על זה קצת יותר עוד מעט, ומבחינת הרגשה שלנו, אנחנו יכולים להרגיש שהבטן קצת ירדה, כי התינוק מתחיל להתברג ולהיכנס
לתעלת הלידה, יכולים לראות הפרשה מסוימת שנקראת פקק קרירי או באנגלית שואו, כי זה התחלה של משהו, ויכול להיות שנראית את הפרשה הנרתיקית שהיא קצת שונה מכל הפרשה אחרת שראינו עד עכשיו, היא צמיגית, היא בצבע חום, היא בעצם מבשרת לנו שצוואר הרחם מתחיל להיות גמיש יותר ומשהו מתחיל להתרחש. זה עוד לא אומר שאנחנו ממש בלידה, יכולים להיות גם שינויים בתקופה הזאת במערכת עיכול, יכולים להיות שלשולים, הקאות, לא כולם מדווחות על זה, אבל יש בנות שכן ירגישו ככה, וכמובן המדד טוב ומדויק, זה צירים, כמה שצירים מתקדמים, מתעצמים, זה בעצם מקדם אותנו לקראת לידה, ואם יש ירידת מים, אז זה ברור סימן מובהק שאנחנו חייבים להגיע לחדר לידה. בגדול אנחנו מחלקים את כל השלבי, את כל התהליך של הלידה לשלושה שלבים. שלב ראשון, משום פעילות שצוואר הרחם סגור ואין שום פעילות עד פתיחה של 10 סנטימטרים של צוואר הרחם, תכף אני קצת יותר אכנס לזה. שלב שני, זה בעצם כבר מתרחש בחדר הלידה, מפתיחה גמורה 10 סנטימטרים עד יציאת תינוק, ושלב אחרון זה כששליה יוצאת. אנחנו כרגע מתמקדים בעצם בשלב הראשון, שבו באמת מתרחשת פעילות כשהתינוק ויש עליו השפעה של צירים, מתקדם, מתבסס, ועם ראש של עצמו בעצם מוחק ופותח את צוואר הרחם מבפנים, וממצב של צוואר הרחם סגור וארוך, אנחנו מגיעים למצב שצוואר הרחם נמחק, צוואר הרחם מחוק, ואז מתחיל להיפתח לאט לאט, ואת זה אנחנו יכולים לראות בעזרת בדיקה גינקולוגית. אז מה שאנחנו מתמקדים עכשיו זה באמת שלב הזה, של שלב ראשון של לידה, של פתיחה מצוואר הרחם סגור עד פתיחה של 3 סנטימטרים, וזה יכול לקחת בלידה ראשונה עד 24 שעות, בלידות חוזרות זה יכול לקחת הרבה יותר מהר. מ3-4 סנטימטרים אנחנו כבר בשלב פעיל של הלידה, ואפשר אפילו, יכולים אפילו לקבל אותנו לחדר לידה לילוד, שזה מדד מצוין. עכשיו, מה צפוי לנו בשלב הזה? אנחנו בבית, אנחנו לבד, או עם בן זוג, או עם בת זוג, או עם מלווה, מלווה אחרת, מה צפוי לנו? אנחנו מרגישים ככה צירים מהתחלה לא הסדירים שהולכים ומתעצמים, מנסים להסיט את דעתנו עם עשיית דברים, הכנה לקראת יציאה מהבית, מנסים לא להתמקד בצירים, עד שבאמת זה לא מתחיל להיות יותר סדיר. ברגע שצירים מתחילים יותר סדירים, אפשר ללכת ולבדוק את זה. עכשיו, איך בודקים את המצב? בודקים בבדיקה וגינלית כאשר רופא או מיילדת עם שתי אצבעות, בודקים את הפתיחה, נכנסים דרך הנרתיק ומגיעים, ככה אם אתם רואים שם, אז דרך הנרתיק מגיעים לקצה העלי פתח של הרחם ויכולים לראות את ההתקדמות. ברגע שאנחנו מגיעים ל3-4 סנטימטרים פתיחה, זה באמת סימן שאנחנו בלידה פעילה ואפשר להתקדם. גם אנחנו מסתכלים באותה בדיקה על גובה של ראש של תינוק, איפה הוא נמצא, כלפי מקום הכי צר באגן שנקרא ספינות. גם זה אחד מהפרמטרים של הבדיקה. עכשיו, בזמן שמתחילים צירים, מה קורה לנו בעצם? מה שמפעיל את כל המנגנון זה בעצם הורמון אוקסיטוצין, הורמון אהבה, שבזמן ציר הרחם מתקפץ ובטן מתקשה. צירים, אם אנחנו נשים יד על הבטן נרגיש את זה, ובסופו של דבר צירים מתגברים, מתחילים להיות יותר צפופים, ואנחנו מתקדמים ביחד. עכשיו תסתכלו על הציור הזה, אנחנו רואים את החיבורים של רחם אל האגן עם רצועות אבות, ולכן את הכאבים, לחצים או את המתח אנחנו ראשוני וגם בהמשך אנחנו נרגיש בגב התחתון ובבטן תחתונה, כאשר אנחנו מבינים שזה עקב מתיחות ברצועות שמחברים את הרחם לעצמות האגן. עכשיו,
מתי אנחנו כן נרצה לצאת מהבית, כשהצירים באמת סדירים יותר, לציר יש התחלה וסוף, צירים יש להם C ויש להם גם בעצם התחלה וסוף, ויש גם הפסקה בין ציר לציר. אז ככה זה נראה, ולכן אנחנו יכולים אפילו לנוח בין ציר לציר. עכשיו, כשיש פה במקביל או בנפרד ירידת מים, איך אנחנו רואים ירידת מים? יש ירידה של נוזל צלול, אי אפשר לעצור את זה, לפעמים יש גם מלווה בריח של זרע, אם יש ירידת מים ברורה, פה בכלל אנחנו לא חושבים יותר מדי, הולכים ישירות לחדר לידה, ויבדקו אותנו ונראה אם אנחנו בלידה, או שצריך עוד קצת להישאר באשפוז. במצבים האלו שאתם רואים כאן, אנחנו נלך לחדר למיון או לבדיקה רפואית, גם ללא קשר להתפתחות של הלידה, וזה במקרים של הפחתה בתנועות העובר, הידר תנועות העובר, או ריבוי של תנועות העובר בצורה קיצונית. אם יש דם מסוג כלשהו, חבלה ישירה או לא ישירה בבטן, וחום גוף גבוה. במקרים האלה אנחנו כן צריכים את הבדיקה הרפואית ולא נדחה אותה. עכשיו, מה עושים בבית? בזמן שיש צירים ואנחנו מחכים עד שצירים יתגברו ויגיעו למצב שהם סדירים יותר, אז אמרנו שאנחנו נושמים, אז יש טכניקות נשימות, תנועות של האגן, עושים ניסויים, משתמשים המון במים, דמיון מודרך, ויש מכשיר מסוים של טנס שגם אפשר להשתמש בשלב הזה, שכאשר אתם רואים את הארבע מדבקות על הגב, בזמן של ציר אנחנו מפעילים את המכשיר, וזה מקל עלינו לעבור את הציר. עכשיו, אם הצטרפו אלינו, אני רואה מספיק אנשים, אז לפני שאנחנו עוברים לחלק השני, שהוא קצת יותר ככה מדבר על מצב עכשווי ואיך אנחנו מתכוננים ללידה עכשיו, אנחנו יכולים לעשות ביחד איתי שתי נשימות כותל תוך הבטן, כתרגיל לקראת לידה, אז בואו ננשום דקה ביחד, ניקח אוויר דרך האף, נשים ידיים על הבטן, נרגיש זרימת האוויר דרך האף ממלא את הבטן, אוויר ממלא את הבטן, ונשפים החוצה נשיפה ארוכה. זה בעצם יהיה בסיס לכל דבר שאנחנו נתרגל בהמשך, קוראים לזה נשימה מודעת, ואנחנו אנחנו נמשיך לנשום, ובזמן שיש צירים גם נחבר את התנוחות להקלה על כאבים והצירים. ואת זה אתם תקבלו בקורסי הכנה ללידה, יש תנועות בעמידה, בישיבה, עד שהם מחליטים, יוצאים לכיוון של בית חולים. ברגע הזה אנחנו בדרך כלל מגיעים לצירים שהם כל 3-5 דקות, שהם צירים סדירים ונמשכים כל 40 ונמשכים במשך 40 שניות עד דקה. אז אני חוזרת, כשצירים נמשכים כל 5 דקות בערך שעה שעתיים, והציר נמשך מ-40 שניות עד דקה, אנחנו נרצה לשקול אולי לצאת מהבית לכיוון בית חולים. בתחולים אנחנו נגיע למיון יולדות, פוגשת אותנו מיילדת, יש פה קצת רעש, אני בטש לסגור את הסלמה. בסדר? אז אנחנו החלטנו באיזשהו רגע אחרי שצירים התגברו, שאנחנו נוסעים לבית חולים. בבית חולים אנחנו מגיעים למיון יולדות, זה לא השתנה. במיון יולדות מי שפוגש אותנו זאת מיילדת, עושים בדיקות לחץ דם, סימנים חיוניים, מוניטור עוברי ובדיקה וגינלית שדיברנו עליה. ואם אתם בלידה פעילה נשארים בחדר לידה, שבערך בכל הארץ נראים ככה, ויש
בחדר לידה יש כמובן את החלק של צוות וחלק של מטופלות, מיטה בכל חדר, יש בדרך כלל שירותים מקלחת, ונמצאים במקום הזה, אחרי שנכנסים כבר לחדר לידה, עד הלידה. מה שרציתי לשאול אתכם, אני עושה רגע הפסקה קטנה, כי אנחנו התקדמנו כבר לשלב השני, מה עושים במצב היום, ומה אנחנו נוכל לעזר. אז רק רציתי לראות אם יש עד כה שאלות על החומר שדיברנו. אוקיי, בסדר. כרגע עוד אין לנו, אז אני מזמינה אתכם לשאול שאלות, לשאול בצ'אט. אנחנו כרגע מתקדמים ונדבר קצת יותר על איך בוחרים חדר לידה. אני בחום ממליצה על סיור וירטואלי בחדר לידה. כרגע יש לנו סיורים וירטואליים בכל חדרי לידה. אפשר להיכנס לאתרים שלהם לראות איך בוחרים מלווה או מלווה לחדר לידה. אני יודעת שמצב עכשיו שחלק מהאנשים הם תכננו להגיע לחדר לידה עם בן זוג או בת זוג, ומאיזושהי סיבה הם כרגע צריכות להגיע או ללא תכנון, ללא תכנון מוקדם, ובמקרים כאלה אני חושבת שתגייסו את מי שנראה לכם לנכון לליווי בחדר לידה. זה יכול להיות אמא, זה יכול להיות אחות, חברה טובה. בבחירה של מלווה בחדר לידה, אם זה באמת לא מסתדר מבחינת בן זוג או בת זוג, מאוד חשוב לראות שהבן אדם שאתם מגיעים איתו לחדר לידה, הוא יכול כן לתת לכם תמיכה, שהוא לא נלחץ, שהוא רגוע, שהוא באמת יש לו, הוא עדיף שיהיה לו ניסיון בליווי יולדת לחדר לידה. שבאמת בן אדם שהוא יכול לתת לכם את העיצות פרקטיות יותר, ולא יקשה עליכם בבחירות. אז תחשבו באמת, אם אתם תחשבו ותתכננו את זה, אפשר גם להסביר, נניח אם יש חברה קרובה שמאוד רוצה לבוא איתכם לחדר לידה, אבל אתם חושבים שהנוכחות שלה תרחיץ, אפשר להסביר שאתם כבר קבעתם, בחרתם, או לעשות איזשהו מהלך ככה מבחינת הערכות יותר מוקדם. אנחנו כמובן נכין את כל מה שצריך לקראת לידה, שיהיה לנו זמין בבית, כי במצבים של היום, כמו שאנחנו רואים, לפעמים יש מפונות מהמקום מגורים שלהם עקב מצב ביטחוני. ולכן מראש אני אבקש כבר להכין תיק לחדר לידה, להכין אפילו דברים של חזרה הביתה, שאנחנו נעבור על זה עוד מעט, אבל להיות מוכנות לכל תרחיש, ככה גם קראנו להרצאה הזאת, מכיוון שהמציאות שלנו היא באמת קצת משתנה כל הזמן, ולכן צריך להיות מוכן לכל תרחיש. אז מה שחייבים כן לקחת לחדר לידה מבחינת ציוד, זה תעודה מזהה ומסמכים או כרטיס מעקב הריון. כי זה הכי חשוב, כי כשאתם מגיעים לחדר לידה, אתם נותנים את הכרטיס למיילדת, ואז באמת היא רואה אם קיבלתם איזשהם תרופות, שזה מאוד מאוד חשוב בחדר לידה להתעדכן, גם מבחינת האימא וגם מבחינת תינוק. חשוב לנו לראות דברים מיוחדים אצל העובר ואצל האם, אז לכן להגיע באמת ערוכים לקראת ולהביא איתכם מסמכים. אני מציעה גם להביא, לא חובה, אבל אפשר להביא שמן לעיסוי פירינאום. שמן לעיסוי פירינאום זה בעצם יכול להיות שמן נבט חיטה או שקידים. זה בשביל שמיילדת תוכל להקל על העברת התינוק בתעלת הלידה, ותוכל להשתמש בזה אם זה בקבוקון חדש. אני אומרת שמצלמה או וידאו זה חשוב, כי אם תרצו כן לתעד את הרגעים אחרי שתינוק יוצא ותרצו באמת לצלם, שיהיה לכם משהו, אם, אפילו אם זה טלפון, אז שיהיה עם טעינה. וציוד למחלקת יולדות, זה באמת לדעתי צריך לעשות תיק נפרד, ושם לשים ציוד למחלקת יולדות. את התיק הזה לא צריך אפילו לעלות לחדר לידה, פשוט תשאירו את זה באוטו, ואחר כך אחרי לידה אפשר להביא את זה למחלקת יולדות.
וזה כפכפי גומי למקלחת, כל הציוד של רחצה ונוחות, כמו כפכפים, נעלי בית, כלי רחצה, חלוק רחצה, גרביים תחתונים, חד פעמים פדים, תחבשות, סופגיות, בגדים נוחים לשהייה במחלקה, מגבונים, שפתון, גומי לשיער, קליפס, חזיית הנקה אחת לפחות, פדים להנקה, ודברים שונים כמו פלאפון, מטען, בקבוק מים, מאוד חשוב גם לחדר לידה להביא בקבוק מים, וגם למחלקת ילדות שיהיה לכם, שלא תצטרכו לחפש קולר וכוסות, זה כמובן נמצא בבתי חולים, אבל זה דורש עוד התארגנות, אפשר להביא מוזיקה מרגיעה, כיסוי עיניים, אתם נמצאים עם עוד נשים במחלקה, אז ככה שיהיה לכם להנעים את השהייה שם, להביא דברים אישיים, ולתינוק בגד אחד לשחרור בעצם וכובע, זה מספיק טוב. עכשיו כל הרשימה הזאת יש לנו באתר מכבי, אני אתן לכם את כל הכישורים, כבר יש לכם בצ'אט את האתרים, וגם את כל הסיכום של קורס הכנה ללידה, גם יש לכם כישור איך להגיע, כדי שיהיה לכם ממש רשימה, ואתם רק לוקים תיק גדול וכבר שמים את כל הדברים לקראת לידה, ושתהיו מוכנים, תשימו את זה ליד הדלת, ברגע שהצירים סדירים ואתם מחליטים לצאת מהבית, מחליטות לצאת מהבית, לקחת את זה איתכם. עכשיו, במקרים שעברתם מקום, וכרגע זה מאוד אקטואלי במדינה שלנו, אז אני מציעה לכם איך שאתם עוברים, ואתם יודעים שהלידה מתקרבת, אז קודם כל לעשות היכרות עם הסביבת מגורים שלכם, שירותים רפואיים שנמצאים בסביבה, למשל, מוקדי נשים, יש לנו במכבי, בכל מחוז מוקד נשים, וכולם כרגע פתוחים ועובדים באופן כללי, שירותי מכבי כרגע נכון להרצאה הזו, עובדים כרגיל, כל השירות ניתן, יש אפילו תגבור של רופאים, ויש גם תנאים יותר מאפשרים, למשל, אנחנו מקבלים כל הנשים לכל הרופאים, אין כבר הגבלה לא ריבונית ולא שיוך, בתקופה הזאת אנחנו מקבלים בחלק מהמקרים נשים גם של קופות אחרות שמפונים מהמקום שלהם, אז לכן באמת מידע על זה אתם תקבלו במוקד מקוון שלנו, גם תסתכלו יש לכם בצ'אט את כל הטלפונים בשלוחות. דבר נוסף, יש לכם את מרפאת אחות ויחידת ביצוע מוניטור בריא. זאת אומרת שאם אתם הגעתם מאזור אחר, אתם תבררו איפה נמצא באזור שלכם עכשיו מרפאת אחות, תקבעו תור לביצוע מוניטור במידה ואתם צריכים לעשות, גם תוכלו לקבוע תור לרופא, כמו שאמרתי, רופאים מתגברים עכשיו את הרופאי נשים שהתגייסו, וגם רופאים נותנים יותר שעות. עכשיו, בכל מקרה, אם יש לכם איזו שאלה, או אתם לא מוצאות, או לא מצליחות דרך אונליין לקבוע, תמיד אפשר כוכבית 355 להיעזר בצוות של מוקד מקוון שלנו. כשאתם מגיעות לשבוע 40 עד 40 שבועות פלוס 6 ימים, פה אנחנו צריכים לעשות מעקב הריון עודף, גם במוקד מקוון יפנו אתכם מקום מגורים, איפה אפשר לעשות את זה, כי מדובר על יומיים שלושה של ביקורים, וזה מאוד חשוב. משבוע 40 זה כבר שקילת דרך ילוד בבית חולים, ואתם מגיעים לבית חולים שהוא קרוב אליכם. עדיף כמה שככה, כדי שאם תצטרכו אחר כך לחזור לשם, שהצוות יכיר אתכם, זה מאוד נוח. מבחינת מוקדים מקוונים, יש לנו מכבי ללא הפסקה, אפשר לקבוע תור אונליין, יש לנו מוקד נשי אישי, עוד מעט אני אדבר על זה עוד קצת, טיפות חלב, עכשיו טיפות חלב אחרי לידה שאתם יולדות, אתם לא צריכות להיות שייכות ספציפית לאיזשהו אזור, בשביל להתקבל בטיפת חלב, טיפת חלב הם לא רק של מכבי, אפשר להגיע לטיפת חלב של של משרד הבריאות, של מכבי, של כללית, של כל קופה, באמת תבחרו קופת, טיפת חלב שזה נמצא ליד הבית שלכם, הכי נוח, אך אם אפשר להגיע גם ברגל עם תינוק, זה יהיה לכם הכי נוח, תבררו איפה נמצאת תחנה הכי קרובה למקום מגורים שלכם עכשיו, ואת זה אני ממליצה לכם לעשות
לפני הלידה, כדי שתהיו ערוכים. ועוד דבר מאוד חשוב לקראת, זה באמת רופא ילדים בסביבה שלכם. תבררו איפה עכשיו, במקום מגורים חדש, נמצא רופא ילדים, אפשר להתייעץ עם נשים בסביבה, עם חברות, אם אתם עברתם מאזור לאזור, עברתם לבית הורים, עברתם לאמא, לחברים, תבדקו איתם איפה נמצאים כל השירותים הרפואיים החיוניים לכם, כדי שתהיו מסודרות, תעשו מן תיקייה כזאת או איזשהו דף, ותרכזו את כל השירותים ספציפית במקום מגורים שלכם. אנחנו ממשיכים הלאה, ואנחנו מגיעים על חשיבות של והשפעה של נפש על בעצם מצב פיזי שלנו. ופה אנחנו מדברים על זה שכמה שאנחנו יותר נכין את עצמנו מבחינה רגשית, נפשית, אנחנו נצליח להתקדם בלידה, כי אנחנו יודעים שהתקדמות בלידה היא מושפעת מאוד מהמצב הנפשי, וגם יש השפעה על מוכנות של יולדת ללידה, וגם באופן כללי להורות ולהצלחה בהורות. עכשיו, בלידה ספציפית, אדרנלין שמופרש במצב של פחד וחרדה, הוא בעצם נוגד את הפרשה של הורמון אוקסיטוצין, ולכן הוא יכול להאיט את התקדמות הלידה או לעצור, ולכן כל כך חשוב גם להתחבר לתהליך של הלידה, להאמין ביכולת ובכוחות שלכן אישיים, לפתוח בצוות רפואי, בסך הכל הם באמת קיבלו איזה לידה שתיים, אנחנו יכולים לסמוך שהם יקבלו גם את שלנו בברכה, ומה שאנחנו ממליצים מאוד להשתמש זה בכלים שיכולים להשפיע על מצב רוח, והכלים האלה הם יחסית פשוטים ופתוחים לכולם, וזה דמיון מודרך, נשימות מבוקרות והרפיה. לא צריך יותר מדי, אפשר לפתוח מוזיקה מרגיעה טובה, נשום כמה נשימות שעשינו במהלך ההרצאה ביחד, להיכנס לימוד ופשוט להתחיל להיכנס למצב ולאפשר לעצמנו להתקדם בלידה. זה מאוד חשוב. עכשיו, אם לא מצליחים בימים אלו להיכנס למצב כזה לבד, אז יש לנו אפשרות גם לקבל עזרה, תכף נדבר על זה. אני לא כל כך הייתי חושפת את הטיפול תרופתי בקורסי הכנה ללידה, אבל יצא קודם כל בגלל המצב וחוסר יכולת של הרבה נשים להגיע למצב רגיעה רצוי לקראת לידה, אז אנחנו כן היום קיבלנו הנחיות של בעצם עבודה משותפת של בית חולים אסף הרופא, משרד הבריאות ועוד אנשים, אנשי מקצוע שבעצם נתנו לנו כן המלצות של תרופות שאפשר להשתמש בהן במהלך הריון במצבי חרדה. עכשיו, השקף הזה הוא ממחיש תרופות שכן צריך מרשם רופא, ולכן כל מה שכתוב כאן אפשר לפנות לרופא ולקבל לתקופה קצרה את הטיפול תרופתי הזה. מדובר על פרוזולם, לוקיזם, ובן, קלונקס והסיבל. תרופות האלה, כן, אנחנו נבקש מרשם רופא. יש תרופות שגם אפשר להשתמש בהן בהנקה, וגם מצריכות מרשם רופא, ואלו התרופות, לוריבן, ובן, קסנקס, קלונקס והסיבל, כל התרופות האלה, ובאופן כללי הנחיות, הן עוברות מקבוצה לקבוצה של נשים, ואנחנו בתקופה הזאת רוצים לפרסם שיש אפשרות לתת אותם לתקופה קצרה לילדות בתקופת הריון והנקה. תרופות שהם לא מצריכים מרשם רופא, זה בעצם תרופות על בסיס צמחי, כמו קלמר נירווין, סונגנייט, יש פה כל מיני תרופות שמופיעות כאן למטה, שהם מרכיבים שונים, על בסיס וליריאן, רלקסין, וליריאן, וזה ניתן לטפל בזה, אפשר גם בהיריון וגם בהנקה. ותרופות שהן באמת לגמרי מותרים לשימוש, זה תרופות שאנחנו די מכירים, זה מיצוי פרחי בח, רסקיו וגם רגעון, שזה על בסיס פסיפלורה, מליסה, ויטמינים, ואלו תרופות שאנחנו כרגע יכולים להמליץ לנשים שהן בחרדה,
ולהשתמש בתרופות האלה. אז טלפונים ולינקים ככה שאספתי עבורכם, הם בעצם אתר של מכבי, שיש שם את כל המידע, כל מה שאני דיברתי והרבה יותר, אתם יכולים למצוא בקישור הזה, זה נמצא לנו בתחילת הצ'אטים, ואנחנו נוסיף את זה גם בסוף צ'אטים. אם אנחנו נפנה אתכם למכבי טבעי, זה המספר, אפשר בסוף הריון לעשות שיאצו, עיסויים, ובאמת אני מאוד מאוד ממליצה לברר, כי זה גם יכול להגיע ולעזור במצבי לחץ ודחק. יש לנו מוקד מקוון, שזה מוקד נשי אישי טלפוני, כוכבית 3555, אפשר להגיע לאחות, לשאול שאלה ספציפית בנושאים שלנו, של גינקולוגיה, מילדות, אלו השעות, יש לכם את זה גם בצ'אט, ממליצה להעתיק. ייעוץ הנקה, מוקד הנקה עובד בימים האלה רגיל ויותר, נותן מענה לנשים בהיריון, הכנה להנקה, יש לנו הרצאות לקבוצות של נשים, וגם שאלות ותשובות אחרי לידה, אפשר להתקשר, להתייעץ עם יועצת הנקה. באופן כללי במכבי יש יועצות הנקה שהן עובדות במרפאות ללא עלות, גם מוקד הנקה זה ללא עלות, יש יועצות הנקה שעובדות בהסדר, ומטופלות מכבי שלי יכולות להגיע הביתה. יש בסוג במכבי פארם גם מוצרי הנקה ומשאבות הנקה בהנחה גדולה, אז מאוד מאוד ממליצה להיעזר בזה. עכשיו ממליצה להיכנס לאפליקציית הריון של מכבי, יש שם כל מיני מנגנונים שיכולים לעזור, כמו ספירת תנועות וספירת צירים, אז במידה וגם חיבור לתיק רפואי שאפשר לקבל, אז בואו תתעניינו גם בלינק הזה. ככה זה נראה למשל מתוך אתר מכבי, לינק של קורס הכנה ללידה, ואפשר להיכנס ולראות את כל המידע הרלוונטי עם כל נושא, עם פירוט. עכשיו, איך בתקופה הזאת אנחנו כקהילה ובתי חולים נערכים לקראת לידה שלכם? אז קודם כל ליווי היריון אנחנו ממשיכים לעשות, עכשיו יש יותר ליווי היריון היברידי, שזה בעצם גם פגישות פרונטליות אבל גם שיחות טלפוניות. יש עוד סוג של ליווי היריון שזה רק מקוון, בעיקר אנחנו עכשיו מתגברים את הנשים בדרום, שבעצם אחות מתקשרת אליהם ועושה להם מעקב דרך הטלפון וככה בהדרכות. עכשיו בתי חולים, איך בתי חולים נערכים? קודם כל יש בתי חולים מרחבים מוגנים, חלק מהמחלקות כבר עברו לשם, כמו פגיות, יולדות, מחלקת נשים, משחררים מבתי חולים יותר מוקדם, יצא עכשיו נוהל חדש, שחרור הביתה במקום 48 שעות כמו קודם, אחרי 36 שעות, אחרי ניתוח קיסרי שחרור אחרי 72 שעות, ואז גם נוהל לשחרור מוקדם, יש נשים שרוצות ללכת הביתה אחרי 8 שעות אחרי לידה, שזה גם כרגע מקובל, ואז הן מקבלות את ההנחיות איך לחזור אחר כך לבדיקות אחרי זה, וגם זה אפשרי. עכשיו, במחלקות מעדיפים לתת אפשרות לנשים של ביות מלא, חלק עדיין עושים את האפס הפרדה, שזה אבא, זאת אומרת היולדת ובן זוג או בת זוג ותינוק יכולים להיות ביחד, פחות, אבל ביות מלא שאימא והתינוק נמצאים ביחד אחרי לידה, אז כן ממשיכים לשמור על האפשרות הזאת. יש ארגונים שונים שהתגייסו בתקופה הזאת, למשל ארגון מילדות, שאני מאוד מאוד ממליצה לכם להתעניין בקהילת פייסבוק, מילה של מיילדת, יש שם כל הזמן תשובות ושאלות. למשל, יש יולדות שפונות למיילדות ומקבלות עזרה, כמו ליווי מודעות טראומה, או למשל נשים שמפונות מדרום או מזירות אחרות וצריכות איזושהי תמיכה מיוחדת. יש מיילדות מתנדבות להגיע לחדרי לידה איתם, או לתת להם ליווי רגשי וליווי צמוד.
יש אפשרות גם לנשים שבאמת אחרי טראומה, אחרי מה שהן עברו, יכולות להגיע לבית חולים, לחדר לידה, ומיילדת במשמרת יכולה ליולדת כזאת. אנחנו מבינים שאישה שעברה טראומה כלשהי בסדר גודל, כמו שכרגע יש מקרים כאלה, היא צריכה יותר תשומת לב, יותר ליווי, יותר תמיכה. ויש גם יולדות, נשים שמעוניינות יותר בלידות בית, וגם שם אפשר באתר הזה לעשות חיבור למיילדת בית. עכשיו יש גם את כל הכישורים כאן בצ'אט, ויש פה את הטופס של, אתם רואים פה פורמס, אפשר למלא את הטופס, לשלוח, ומיילדות ייצרו אתכם קשר, רק צריך לציין בדיוק את הצרכים שאתם רוצות. אז יש את האתר הזה, ככה זה נראה, ואתם רואים פה בצד באמת נשים שואלות מה הן צריכות לעשות במקרה כזה, מקבלות תשובות. יש מרפאות מודעות טראומה ליווי נשים בהיריון ולידה, שיש פה באמת דף שלם של, של מיילדות מרכזות את זה, ואני מציעה לכם לפנות במיוחד מישהו שצריך את התמיכה וליווי, מישהי שצריכה. עכשיו בנוסף, אחרי שאתן יוצאות הביתה, יש לכם תמיכה של ארגונים שונים, כמו אם לאם, עמותת למשל אם בפתח ועוד. זה באמת צריך להתעניין בעירייה שלכם. בכל עיר יש התארגנות של נשים באופן כללי, בעמותות כאלה, והן מביאות באמת לנשים ארוחה חמה אחרי לידה, ונשים מגיעות הביתה לביקור, לעזור. אז אני מאוד ממליצה לעזר בהם. כשאתם מתכוננות לקראת לידה, במצב נוכחי אני כבר מבקשת להתכונן לחזרה הביתה אחרי לידה, כדי שבאמת בחלק מהמקרים אין לכם כל כך אפשרות יותר מדי להתארגן, וגם חוזרים הביתה היום מהר יותר אחרי לידה. אז מה שאני אבקש ממכם זה לארגן פינת התינוק, כל מה שתינוק צריך, והוא לא צריך הרבה, ארסל, קצת דברים ראשונים להתחלה, לא להשתגע באמת, אמהות שיש להם כבר ילדים, הם כבר יודעות שלא צריך מההתחלה יותר מדי, אבל לקראת לידה ראשונה גם צריך להבין שבמצב נוכחי שיש ככה קצת יותר צמצום, אז באמת להתמקד במה שהכי ככה שימושי, ולגייס כמה שיותר עזרה. עכשיו תמיד שואלים מה לעזור לכם, אז באמת לעשות גם חלוקת תפקידים, נניח לתת לכל אחד משהו אחד לעשות, כדי שלא יהיה לכם יותר מדי. מצד שני כן תעזרו בכל מי שאפשר, במשפחה, חברים, שכנים, קהילות שונות. אני מאוד ממליצה ככה לגייס איפה שאפשר, כי נניח אישה שיש לה ילדים בבית ובעלה מגויס, והיא הולכת ללדת, היא צריכה גם לחשוב על סידור לילדים בזמן שהיא הולכת, היא צריכה גם לחשוב על כשהיא חוזרת שמישהו באמת יעשה, יכין את הבית ושירותי ניקיון ואוכל, תמיד וולקאם, לארגן חפצים לתינוק. אמרתי לכם, יש עמותות, יש אנשים מסביב, בבקשה אל תישארו לבד. יש ווטסאפים שכונתיים, שכנות, אני ראיתי עכשיו את התארגנות גם בשכונות וגם בערים, אז באמת עזרה עם ילדים גדולים, כל דבר שיכול לעזור לכם זה יבורך. לגבי הנקה, אני לא אכנס לזה יותר מדי, רק אני רוצה להגיד בגדול, כי היה לכם כבר ובינר אתמול ספציפית על נושא הנקה, אבל שיש לנו ככה גם מי אמא מניקה, או גם אמא שמאכילה את התינוק, צריכה גם לחשוב איך להסתדר עכשיו כשיש אזעקות ויש מתח, מתיחות ביטחונית, איך נניח להכין תיק ולשים ליד הדלת, ואם היא צריכה לרדת לממד או למרחב מוגן מקלט, שיהיה איתה כל מיני דברים שהיא חייבת, איך לארגן ישיבה נוחה בתוך ממד, מים, מגבונים לניקוי, מזון טעים ובריא לתינוק, פשוט לשים את זה בתיק ולקחת איתך, וכמובן דברים שהם תמיד טובים למצב של שהייה ארוכה במקומות האלה, זה פירות טריים או יבשים, אגוזים, שקידים, קרקרים, קמח מלא, משהו ככה שיהיה לכם זמין ותמיד תוכלו לקחת אתכם. אמהות שהן לא אוכלות עכשיו יותר מדי בגלל מתח וסטרס, אז רק שתדעו שזה
עדיין אפשר כן להמשיך הנקה, הנקה היא מקרבת, היא מרגיעה, היא מפחיתה את הסטרס, מניקה, ולא, בכלל לא נכנסת ליתרונות של הנקה, לאימא ולתינוק, אבל זה חשוב להמשיך. אם מישהי צריכה משיבת חלב, אני שמתי פה לינקים בצ'אט, תשתמשו בלינק הזה ואפשר לפנות, הם מביאים לכם את המשיבות, יש הרבה ארגונים שעכשיו תורמים משיבות חלב, מבינים עד כמה זה חשוב, ויש גם חלב בנק חלב, חלב אם, שגם כן יש מספיק מלאי כרגע, אפשר לפנות במקרים שאנחנו צריכים את המוצר הזה. וכמובן, הרפיה, הרפיה זה משהו שאנחנו חייבים לעצמנו, אז מוסיקה טובה, לנשום, ותודה רבה ככה עד כה מה שדיברנו והקשבתם. עכשיו אני רואה פה, אני רוצה לראות אם יש לנו שאלות בצ'אט, אנחנו... כן, היו שתי שאלות בעיקר, אז אני אקריא לך שאלה, עניתי קצת בצ'אט, אבל אולי בנשים ישמחו להרחבה, אז שאלו לגבי מה קורה אם אישה צריכה כרגע זירוז, אז בגדול מבירור... בגדול זה לא השתנה, אנחנו כרגע בהתנהלות רגילה, אני עוד פעם מדגישה, נכון לעכשיו, גם בתי חולים וגם קהילה עובדים רגיל למעט איזשהו שירות נקודתי, ודיברתי גם עם נציגות של חדרי לידה, עדיין באמת אישה שצריכה זירוז, היא מגיעה רגיל לחדר לידה למיון יולדות, ושם עושים הערכה מה באמת היא צריכה, את כל התנאים לזירוז, וממשיכים את התהליך הרגיל. עוד שאלה? כן, והשאלה הנוספת הייתה על הקלה בכאבים לפני שמגיעים בעצם לחדר לידה, אז בדיוק קצת דיברת על זה, אבל אולי כדאי לסכם עוד. אני יכולה לחזור. אז בגדול, באמת בסיס לכל פעילות של הקלה, היא נשימה. נשימה מודעת זה דבר ובסיס לכל דבר. גם זה גורם לנו להפחתה של סטרס ודחק, ומיד מרגיע אותנו. ועל בסיס, אחרי שאנחנו למדנו את הנשימה המודעת, אז אפשר להלביש לזה תנועות שונות, ואז נשימה, קודם כל תמיד לוקחים נשימה לתוך הבטן, ונשיפה ארוכה, בדרך כלל מתחילים משתי נשיפות כאלה ארוכות, ואז כבר מיד מכניס אותנו את כל הגוף למצב של רגיעה, ומצב של נכונות יותר, ואנחנו כבר מרגישות שאנחנו מאפשרות יותר. חוץ מזה, זה באמת יכול לקדם את התינוק, לתת לו יותר מקום להתקדם ולהתברג ולעשות את הסיבוב וההתברגות שלו האחרונה. אז באמת הבסיס הוא מאוד מאוד חזק והוא נשימה מודעת. אחרי שלמדנו את הנשימה, ואנחנו מתחילים באמת מתנועות קודם כל של תנועות בעמידה, שזה גם כן נותן לנו איזשהו יתרון של כוח הגרביטציה והתכווננות של תינוק כלפי מטה, ואחרי זה לאט לאט כשמתעייפים אפשר לעבור לתנועות בישיבה, בשכיבה, כמובן מאוד טוב לשלב בשלב הזה לטנטי, אנחנו קוראים לו שלב שהוא עדיין לא פעיל ואנחנו בבית, והצירים מורגשים אך לא סדירים מספיק, גם לשלב מים. לפני שירדו מים אפשר אפילו להשתמש באמבטיה, שמים לא חמים מדי, נעימים, וגם במקלחת. מקלחת זה מאוד מקל, ספציפית לכוון מים נעימים, זורמים, לכיוון של גב התחתון, זה מקל, מרפא, נותן לנו להעביר את הזמן בקלות יותר, מסית את דעתנו, וכמובן מכשיר טנס שהראיתי לכם קודם, הוא באמת מכשיר שהוא בעיקר משתמשים בו בשלב ראשוני של הלידה, אפשר להשאיל אותו ביד שרה או בארגונים אחרים, להחליף רק את המדביקות לחד פעמיות לחדשות, להדביק באזור של הגב התחתון, ובזמן שיש ציר להפעיל את המכשיר, לטשטש קצת את הכאב, ובאמת להעביר ככה את הזמן. עוד שאלות, אלינה, את רוצה להקריא לי? לא היו יותר שאלות, רק שאני לזה רוצה להוסיף שאני בתור מאמינה גדולה ברפואה משלימה, יש גם כל מיני שמנים ארומטיים שמי שמאמין בזה בהחלט יוכל להתייעץ עם כל מיני בתי מרקחת טבע שאפשר להריח
כמו שמן תפוז, שהוא גם משרה רוגע ומעט מרפא את הכאב. אז כמובן, רפואה אלטרנטיבית, וולקאם בתחום שלנו, נשמח לעזר גם גם בשמנים, גם במוזיקה טובה, זה יכול לעזור בשלב הזה להרגיע, להרפות, או ההפך, אם מישהי מרגישה שהיא רוצה ככה להעביר את הצירים בריקודים, בקצב, אז גם כן יכול מאוד לעזור בשלב הזה, כל תנועה ככה שמרגיש לכם שזה נכון, אז אפשר בשלב הזה להתנסות ולנסות. עוד פעם, מכיוון שאנחנו ספציפית מדברים היום על כשבעלי במילואים או שבן זוג שלי או בת זוג שלי מבויס, אז מה אני עושה? אז עוד פעם יש אפשרות לעזר במישהו מציע לנו את העזרה, וצריך לקחת את זה בשתי ידיים, זה יכולה להיות באמת חברה טובה שתגיע לשלב הזה ותעשו ביחד את הנשימות והתנועות. ואם אתם נערכות כבר לקראת, אז פשוט אפילו לעשות את ההכנה ביחד קצת, לעבור על התנוחות, לעשות את הנשימות לפני, ועוד לפני שהכל התחיל. כי כשמתחילים כבר צירים באמת משמעותיים, זה קשה להתכונן, ולכן צריך מראש לעשות את התרגול כמה שיותר. ולכן אני כל כך ממליצה על קורס הכנה לידה, מקוון כרגע, ולתרגל את הדברים, את התרגילים בבית, כמה שיותר תתרגלו, ככה יותר תזכרו, וככה תגיעו יותר מוכנות לקראת לידה. עוד שאלות? אני רגע עוברת על הצ'אט. לא היו יותר. אוקיי, בסדר. אז אני רוצה לאחל לכם ערב נעים וטוב, ולידה מוצלחת, תאפשרו לעצמכם ללדת, שיהיה באמת בסופו של דבר מה אנחנו רוצים, גם הצוותים וגם אתם. תינוק בריא, אימא בריאה, בן זוג, בת זוג, בריאים ומשפחה ככה, ומשפחה בריאה. אז שיהיה לכם בהצלחה, לידה קלה לכולם, ולהתראות. תודה לאנינה. תודה רבה, להתראות.